לא יודע אם לקרוא לזה גבורה, בקרב הגנה כמעט ואין גבורה. אנשים יושבים, הגבורה היא להחזיק מעמד. אני כעת בטוח שהייתה כאן עמדה, כי גם חבר אחד שנפצע, הוא עיוור היום, הוא בחיפה, היה חבר גרעין שלנו, סיפר לנו חבר טוב שלו, שזו הייתה העמדה שלו כאן. פה? כן, פה. בקרב על הטריז של בית חנון, גידי פיקד על הקרב הזה, וזה היה אחד, לפי דעתי, מהדברים הכי חשובים והכי מיוחדים שהיו במלחמת העצמאות. לנסות להכניס טריז בין הצבא המצרי, שהוא דרומה, ובין הצבא המצרי, שהוא צפונה, וליצור מין סדן שעליו תהיה כל ההתקפה של מבצע יואב. הטריז בבית חנון היה בעצם, לפי, אני פה נתלה באלון גדול, לפי דברי יגאל אלון, היה בעצם הסדן שעליו התרחש מבצע יואב. הם שימשו בסיס מוצק להגן על שטחים מסוימים בנגב עצמו, וכאשר עברנו מדפנסיבה לאופנסיבה, ממגננה למתקפה, שימשו הם הבסיס ליציאת כוחותינו המגויסים על מנת לנתק את מערכי האויב המצרי מן העורף. ברור שקיבלנו עלינו את המשימה, כי ידענו שבגופנו הדבר, אבל הופתענו לראות כאן עצים, ירוק, קליפטוס, ראינו שזפים, ראינו תאנים, ראינו כל מיני עצים עם עצי מאכל בעיקר, וראינו שדות צהובים, זאת אומרת אחרי קציר, קצרו כאן. אנחנו ישבנו על המשלט הזה, וזה היה היום השני, והיינו אמורים להיות הסדן שיבלום את המכה של המצרי. ביום הראשון האווירה הייתה בטוחה של האנשים, כי יצאנו ועצרנו באמת את הרכב שלהם, אבל הם התעשתו והחליטו להחזיר מכה או לנסות לפתוח את הפקק. הם תקפו אותנו בהפגזה קשה מאוד. אחת ההפגזות כנראה הגדולות ביותר שהיו במלחמת השחרור. היינו עם הראש כפופים, כי הכל הייתה הפגזה של שרפנלים שהתפוצצו באוויר, והריקושיטים הרגו אותך, פצעו אותך. הפלוגה לא הייתה מבוהלת, אבל ברגע שהתחילו להודיע על האבדות, והיו הודעות דחופות מאוד של אבדות, הייתה מין הרגשה של להכניס את הראש באדמה, אולי כל אחד ינצל. המחר הביא יריות ורעם פגזים, מתח תותחים וכדורים ניתזים. רובעים התקפים, נפשם מעזים, מקלעים יורים, פגזים עטים כבזים. החול מרקד כמטריות, פטריות. הספקנו לחפור, להיכנס לשוחות. הפגזים נופלים ורוצים לחיות, חברים נופלים, פצועים מחכים לאחות.
המורל לא היה שפוף, אבל כי חלקם היו לוחמים ותיקים. אבל היה חשוב שגם הוותיקים וגם החדשים ירימו את הראש וירגישו שאפשר גם להחזיק מעמד בהפגזה כזאת כבדה. אולי הרגע הקשה באמת היה באותו יום שנפל רפי, המכונה התרנגול. זהו יקי צבר חביב, שהיה אחד המ"פים המעולים, הלוחמים המזהירים של הפלמ"ח, שהוא היה מ"פ בגדוד הזה, מפקד פלוגה ג'. כאן זה היה, מה כן. קרה פה בדיוק שהוא יספר? פה באשר הפנל, פה הוא היה יחד עם הקשר הפלוגתי שהיה איתו, זה היה מטה הפלוגה, ובאשר הפנל הוא היה גבוה, ענק, גם הקשר היה גבוה לענק. ושניהם יחד עמדו ככה לראות מה שהולך, כי היו כל מיני צעקות, פצוע פה, פצוע שם, וקראו לחובש, קראו לו בשמו, ינקלה, ינקלה, או לדיס, לדיס, שני חובשים שהיו ידועים. וקראו להם, והם עמדו ככה, התרמו, שהפנלים פגעו בהם, וגמרו איתם, פשוט, בעמידה. מה הייתה התגובה שלהם כשהמ"פ שלהם נהרג? היה איזשהו מצב של מין אלם. אנשים הפסיקו לראות והיה שקט גמור, ואז אני הרמתי את קולי ואמרתי להם שהמ"פ נפגע, ומעכשיו אני המפקד. וממש בצורה מוגזמת התחלתי להעביר פקודות בכל רם ולהפעיל את האנשים, כדי שירגישו יותר ביטחון, כדי שירגישו שיש שליטה במצב, גם אם קרה אסון כזה. היה בחור יוצא מגדר הרגיל, מכל הבחינות. אני חושב שהוא היה אחד המ"פים הכי מיוחדים שהיו לנו בפלמ"ח בתקופת מלחמת העצמאות. לי זו הייתה מכה קשה מאוד, פשוט מתוך היחס האישי המיוחד שהייתי קשור אליו, אבל זו הייתה מכה קשה מאוד. בכלל, קבוצת המפקדים וגם האנשים היו מוכרים אחד לשני. זה לא איזה דבר אלמוני, אתה לא מכיר, אתה יודע בדיוק מי האיש. ולכן המכה היא הרבה יותר חזקה. הנה בג'יפ, רותי נוהגת, איתה ינקלה החובש, שקט בלי הגה, עומסים הרוגים ופצועים בן רגע, המולת קרב הולמת בשגע. הכל נראה כאילו קרה אתמול, נוף מולדת, אהבה, רעות ושכול. סובול, אלמגור, אמנון, תרנגול, דרך ארוכה עברנו עד אנפול. כל הזמן היה ג'יפ של חברה, נהגה בו חברה בשם עליזה הולש, ועוד אחת זיווה, והם כל הזמן הלוך וחזור. גם פצועים, אובי לא הלוך וחזור, הלוך, פצועים, חזור כדורים, הלוך, פצועים, חזור כדורים, פצועים וגופות. בדרך כלל מתו באמצע הדרך, או בבית חולים, כמו שאמר איציק קודם. כאשר הודיעו שהתרנגול נהרג בשעות אחר הצהריים המאוחרות, פיני, מ"מ שני, הובא לפני זה פצוע קשה בראשו. ואחר כך הוא נפצע בראש. היום הוא וטרינר באזור עפולה, בעמק. זה שכתב את השיר? זה שכתב את השיר, בחור רציני מאוד. מצולמים בספר יפתח אחוזת הסופה, אם אתה מכיר. אני והוא ג'לוב כזה ענק, ואני כזה רזון. ככה חבוקים, לאחר שהתגוששנו, הלכנו את הגרופות, אני והוא. אמרתי למפקד הגדוד, לסגן מפקד הגדוד, שאני כאיש הפלוגה עולה למעלה. אנשים היו במצב קשה, חלק מהאנשים היו קבורים מתחת לחול. במוצב הפיקוד ישב המ"מ היחידי, ברנדי, לימים פרופסור יוסף ברנדס, מנהל רמב"ם, שהוא נשאר המ"מ היחידי וקיבל את האחריות על המקום. קיבלתי ממנו דוח, קיבלתי דוח מהרב סמל משה מטלון, איש ההכשרה שלי, חבר ורע עד היום הזה, שחפר לעצמו בראש המוצב בור, וממנו הוא צפה וקיבלתי דיווח מה קורה. התחילו לסגת לכיוון הזה, הם ראו שהם מתחילים להיות חסומים, אנחנו לא נתנו להם לרדת דרומה, כי חסמנו אותם מהכיוון הזה, ומכאן לא נתנו להם גם לתת להם לעזור לחבר'ה שלהם. הם התחילו, מצאו להם נתיב מכיוון זיקים, כי החבר'ה גם של גבעתי באו לכיוון יד מרדכי, הם כבשו את יד מרדכי, ואנחנו עדיין היינו כאן, לא התקרבנו לבית חנון, אבל ידענו שבית חנון כבר עזובה, אבל הם היו עוד כאן בכל זאת,
הם היו עוד כאן. כל האוכלוסייה הלא לוחמת עזבה את בית חנון, והם עברו לים, לכיוון הים, ניסו לברוח דרך הים. תראה, התרומה הגדולה ביותר שהייתה, וזה מה שאמרו לנו, וזה אחר כך, אנחנו למדנו זאת כך, זה שאנחנו עמדנו כאן בכוח ולא זזנו ולא נתנו להם להתקדם. למרות שהייתם מעט אנשים. היינו כאן איזה 90 איש, נהרגו לנו 11 חבר'ה, נפצעו המונים, נפצעו לפחות איזה 40-50, ביניהם חבר'ה רציניים מאוד מאוד, והם היום הולכים עם 4-5 פלטינות בראש, ביניהם מנהל בית חולים, אנשים גדולים בכלכלה הישראלית, במדע הישראלי. בלילה שתי מחלקות או מחלקה של הגדוד יצאו, כבשו את אותו מוצב מצפון, ולמעשה למחרת היום ההפגזה נפסקה. לאחר יומיים, כשהוחלט לכבוש את בית חנון ולשבת פיזית על הכביש, אני דרשתי, נתמניתי כמ"פ ג' באופן טבעי, דרשתי בשביל להרים את המורל של הפלוגה, לתת לה את הכניסה לבית חנון. הכיבוש היה קל, כי למעשה לא הייתה התנגדות, הוכרזה הפסקת אש, אבל באותו לילה אנחנו עוד יצאנו וכבשנו 2 מוצבים מדרום וממערב לבית חנון, וזה קבע את קו הפסקת האש עד אז. באנו לכאן, כפי שאמרתי קודם, והתאהבנו בעמק הזה, פה. התאהבנו בו, אמרנו, אנחנו עולים כאן. גמרנו, חשבנו, אנחנו עולים כאן, והיא מה? המחשבה שלנו להילחם, מכיוון שנלחמנו כאן, במקום הזה, נלחמנו גם במקומותיהם. השתתפנו בעמק איילון, חדיד זה בעמק איילון, אבל כאן היה יותר מוחשי לנו, יותר עקשנות בשבילנו. הקרב שהיה כאן במבצע יואב, הוא נתן לנו את התחושה שאנחנו חייבים להיות כאן. על אדמה קלה, חולית של שדה הקרב, עלו הלוחמים, הקימו בית גדול ורב. זכרו הנופלים, וכאב שצרב, העמידו יד לזכרם ופועלם שלא חרב. פנחס ריפין. ברזל התיל מסביב, עצוב, עצוב העץ בבוא